אותו. קודם כל אני מאוד נהנה לשמוע אותך. תודה. אני באמת שומע דיסקים, קלטות שלך, מאוד נהנה, וסוף סוף לשמוע אותך ככה בחי. דיברת קצת בדרשה הזאת על עניין התשובה. בזמן שאנשים עושים תשובה, בעצם כל הצרות מתבטלות, הכל בעצם מסתדר. רציתי לדעת איך אנחנו רואים עדיין אנשים שומרי תורה ומצוות עושים מה שצריך ועדיין צרות ואיסורים, ואיך אתה מסביר את זה? זה לא נכון שמיד שעושים תשובה הכל מסתדר. זה מסתדר, אבל לא מיד. אדם שנכנס לביצה והוא שקע, הוא הלך מהלך של נגיד 100 מטרים, ועכשיו הוא הבין שזה ביצה תובענית והוא החליט לצאת. זה נקרא שהוא שב עכשיו על עקבותיו. אבל צריך את משך הזמן לצאת גם מהביצה. אתה עדיין נמצא בתוך הביצה. ככה הסביר החפץ חיים. אבל מעבר למה שאדם עשה תשובה, כנגד הבושה, תקשיב טוב. אם אדם עשה תשובה, והתשובה שלו מקובלת אצל הקדוש ברוך הוא, והוא יגיע לעולם האמת, עדיין תהיה לו בושה על עצם המעשה שהוא עשה נגד השם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו פה ייסורים שימחקו את הרושם של העבירה שהוא יתבייש ממנה, ואז הוא לא יצטרך להתבייש. אז זאת אומרת, אם אדם מקבל על עצמו ייסורים, ותקשיב טוב, מנת הייסורים כל שנה נקצבת בראש השנה לכל אחד. והשם נותן לך אפשרות שאתה תביא ייסורים על עצמך במקום שהוא יביא עליך. אם הוא יביא עליך, זה יהיה בגדר עונש ומרוק עוונות. לא תמיד, אבל בדרך כלל. אם אתה תביא עליך איסורים, אז קודם כל אתה תביא איסורים שאתה יכול לסבול. ואם האיסורים הם יהיו איסורים של תורה ומצוות, כגון עול תורה, שאתה תצער את גופך בשביל ללמוד תורה, אתה תעשה חסדים עם הבריות, אתה תחטט את רגליך לעשות פעולות של חסד, האיסורים האלה שאתה לוקח על עצמך ומעמיס, הם יהיו כנגד האיסורים שהיה מגיע לך מראש השנה, והרווח הגדול שלך שעל האיסורים שאתה בוחר בעצמך, אתה תקבל גם שכר. אז ללמוד תורה בעצם זה איסורים, אתה אומר אני אשב אני לתת רגליים וזה איסורים. אם אתה לומד בעול, זאת אומרת, לא לומד בכיף, כל זמן שרק בא לי, וכשאני מתעייף לא, כשאני לא מבין אני מדלג, וכן הלאה, או מתי שבא לי, אין, אני קוצב לי זמן, כשאני יושב נגיד איקס שעות, שזה לא השיעור שסבבה, שיותר, ואז זה בשבילי עול, זה קשה לי, ואני יושב וקוטש את עצמי בשביל ללמוד, להבין ולקיים, העול הזה של התורה שאני מצער את גופי, זה נחשב איסורים, ואיסורים שהם גם מחפרים וגם מקבלים עליהם שכר, כי כפום צער האגרה. אז אם הבנתי אותך נכון, צריך לעשות תשובה, בד בבד, לקבל על עצמי איסורים של עול תורה ומצוות, ודרך זה יגיע כל השפע. בדיוק. ככה אתה צמצם במהירות את כל מה שאתה קורא לו, שלמרות שחוזרים בתשובה, עדיין יש איסורים. אוקיי, עכשיו הרב, אם אפשר, ברכה לזיווג הגון. לך? בשבילי, כן. שמך? אביחי בניצה. ואני יודע גם שאתה אוהב לעשות עסקאות דרך הברכה. בדיוק. אז בוא נעשה איזושהי עסקה ככה. שעתיים אתה לומד תורה בתענית דיבור. בוא נתחיל בלהוריד את הקוקו. בוא נתחיל בלהוריד את הקוקו. בכבוד.
לא לפה, פה. תוריד לי את הקוקו שלך, חנג'ול זה קטנצ'י. צריך להרוג אותם שמקטנים. צריך להרוג אותם.